שלום ברוכות הבאות, כל מלכות האור שלי, מה שלומכם? הפעם לכבוד ראש חודש אדר, בגלל שזה חודש כל כך חשוב, כל כך משמעותי, תהיינה שתי סדנאות. אחת במרכז הבית בתל אביב, וביום למחרת זה יהיה בחיפה במרכז פנימה. אז לפני שנגיע לכל הפרטים הטכניים, אני רוצה שתשמעי כמה דברים מאוד מאוד חשובים שיש לי לספר לך. את יודעת שבכל ראש חודש את מתכנתת את עצמך למצב של הצלחה, שפע והגשמה. בכל ראש חודש, לכל חודש יש את הסגולה של החודש, את התיקון הספציפי לאותו חודש, ולך, אישה יקרה, יש את ההזדמנות לעשות מהפך בחשיבה שלך, בנפש שלך, בגוף שלך, וכל זה כדי להתחבר לשפע האדיר שממתין להגיע ולהתממש בחייך. אני יכולה להגיד לך היום בוודאות שבחיי האישיים ובחייהן של המטופלות שלי שמגיעות ומתמידות מראש חודש לראש חודש, כבר רואים את השינויים, את הניסים הגדולים. אז מהו ראש חודש אדר? אדר, ראשי תיבות, אין דברים רעים. בחודש הזה, מזל דגים, שבו הברכה שורה בנסתר, כוכב יופיטר של מזל קשת ששליט על החודש הזה, בורא עולם ששליט על כל המזלות, והוא מעל הטבע, והוא מעל כל הכוכבים והפלנטות. חלון קוסמי נפתח, חלון ענק, תדמייני חלון ענק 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 בשמיים, ואת רק צריכה לבוא ככה עם ידיים פתוחות, ולהגיד, אוקיי, אני מוכנה עכשיו לקבל, כי מלמעלה אומרים לך, קחי, ואני רוצה ללמד אותך איך לקחת, וכמה שיותר, לקחת כדי לתת, ואיך לא לקחת ללב את המיותר, ולהכניס את הלב רק את הנכון לך, לשחרר מהלב את המיותר, ולהכין את הלב שלך לבאות, כי לב נקי הוא לב נכון לבאות. בראש חודש אדר, את תלמדי איך לפתוח את הלב. אנחנו נעשה תרגילים מדהימים לפתיחת הלב, אנחנו נעשה עבודה אנרגטית, שתעזור לך פשוט בלי הרבה מאמץ ובלי הרבה קושי, פשוט לשחרר בצורה הרמונית את מה שאת סוחבת הוא כבר לא מתאים לך, ואת רוצה לפנות המון מקום לשפע חדש, לאהבה חדשה, לתודעה נכונה, מדויקת ונקייה. את הולכת לעבור מדיטציה קבלית מדהימה, מרהיבה, שיוצאים ממנה עם תחושה של וואו. מדיטציית המנורה, מדיטציה שתעזור לך להתקדש, להזדכך ולהיות אישה שלמה ושמחה. והוספתי לך הפעם בונוס נוסף, מדיטציה מדהימה מתוך דמיון מודרך לריפוי הלב. זאת מדיטציה שמשתמשים בה גם לצרכים רפואיים כדי לרפא מחלות לב. זאת מדיטציה פשוט מדהימה. את תרגישי כמו קלה ביום חופתה, תרגישי כמו מישהי שעכשיו יצאה מהמקווה או יצאה מאיזה מעיין קוסמי כזה שהיא עברה שם איזושהי טהרות מדהימה. זאת פשוט מדיטציה שתרפא לך את הלב. את חייבת שהלב שלך יהיה נקי, משוחרר, שמח. רבי נחמן אמר ששמחה היא כלי הכרחי לכל הצלחה שבעולם. מי שיהיה שמח בוודאי יצליח. את לא יכולה להצליח, את לא יכולה להגשים שום דבר אם הלב שלך עצוב. אנחנו נעשה עבודה של אלמנט מים, כי חודש אדר קשור לאלמנט מים. ואני אראה לך ברפלקסולוגיה איך לשחרר מחסומים וקשיים וטראומות מהתת מודע. מדעי איך לאזן את אלמנט המים. אלמנט מים קשור בחודש אדר, שקשור במזל דגים, שזה מזל מים. אני אלמד אותך את כל הסגולות של אלמנט מים. זה לימוד בפני עצמו שאפשר ללמוד אותו כמה שנים. אבל אנחנו נעשה איזון לאלמנט מים בגוף שלך, האלמנט שאחראי לרגשות שלך העמוקים ביותר. את תהיי מאוזנת, וכשאת מאוזנת ואת בחשיבה בהירה, הדרך פשוט מתגלה לך ומתבהרת. אני אלמד אותך איך לאזן בכף הרגל את אלמנט המים שלך, ואיך לזמן שפע, ובהכרח מים קשורים בשפע. אם תחשבי על זה, כמעט 80% מכל כדור הארץ זה מים, ותחילת החיים שלך את בילית בתוך מים. אני אראה לך איפה זה בכף הרגל, מה ההבדל בין התת מודע למודע בכף הרגל, ואיך לאזן את האלמנט כדי שאת תרגישי בטוחה, מוגנת, עטופה ושמורה, ובהכרח מהמקום הזה את תוכלי להתחבר אל הלב שלך. ואם את רוצה עוד,
כי זה חודש של עוד, זה חודש של המון שפע. הפעם אני עושה מבצע של חברה מביאה חברה. זאת אומרת שאם יש לך חברה שמעולם לא הייתה בסדנאות שלי, לא מכירה אותי בכלל, היא לא ברשימת הקהילה שלי, היא מישהי שאת שולפת אותה מהחיים. אם את מביאה אותה איתך, את מקבלת הנחה. וגם לכרטיס היחיד אני עשיתי הנחה ענקית. את כל הפרטים את תוכלי פה, מתחת לוידאו הזה, למצוא בקישור שהכנתי, עם כל הפרטים, איפה הסדנה בחיפה, איך מגיעים, איפה הסדנה בתל אביב, איך מגיעים. הסדנה בתל אביב תהיה ביום רביעי, ב-29 בינואר, משעה 6 עד 10 בלילה, וגם במרכז פנימה בחיפה, משעה 6 עד 10 בלילה. את הולכת לעבור הכנה מדהימה, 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 לחודש שאסור לך לפספס אותו. אסור לחשוב בצמצום בכלל בחודש הזה, זה חודש הברכה והמזל. וכמובן, אנחנו נעשה מרתון של תפילה אדירה, לתקשור עם הבורא. אני אלמד אותך את כוח הדיבור, לרפא עד רמת הזיכרון התאי בגוף שלך. איזה עוצמה יש למילים החיוביות שלך, איזה עוצמה יש לברכה שלך על עצמך, ואיזה עוצמה יש לך כשאת מתחברת לזרע של החודש, שיגיע ויתממש אחר כך בחיים שלך. כשאת מכינה כלי רוחני לכל החודש, החודש נהיה הרבה יותר קל בעבורך. והפעם, בגלל שמדובר בחודש עמוס בשפע, את הולכת לקבל ממני 4 בונוסים מדהימים מתוך תקשור קבלי. מדיטציות שאת לא תמצאי בשום מקום, שאני קיבלתי אותם ממורה נדיר שהלך לעולמו, שהוא לימד אותי. אני לא מחלקת את המדיטציות האלה, וגם את מדיטציית המנורה שאת תחווי בסדנה. אני אקליט אותה ואני הולכת לתת לך אותה במתנה. אז כל מה שעלייך לעשות זה מאוד מאוד פשוט. שימי לב, את לוקחת את היומן שלך, או בסמארטפון, אייפון, whatever, או אני משתמשת ביומנים כמו של פעם, ואת פשוט רושמת, אם את באזור המרכז, 29 לחודש, משעה 6 עד 10, ראש חודש אדר, או אם את באזור הצפון, 30 בינואר, מרכז פנימה. אז תכתבי איפה שנוח לך, שאת באה לסדנה של ראש חודש, או כאן או כאן, פשוט להגיע. הדבר השני שאת צריכה לעשות, עוד יותר פשוט. את נכנסת פה אל הקישור שמתחת לסרטון, את רושמת את כל הפרטים שלך, את מגיעה לעמדת רכישה מאוד מאוד מובטחת, ואת מזמינה איתך את חברה שלך, הבת שלך, אחותך, בדודה, גיסה, חברה לעבודה, שכנה, לא משנה מי, ואת פשוט מביאה אותה איתך, או את מביאה את עצמך. מאוד מאוד פשוט. אז אני מאוד אשמח לראות אותך, ומצפה לך חוויה מדהימה של פתיחת הלב לרווחה, של התחברות לתדר האהבה האינסופי של קיים ונמצא, ואת פשוט תיפתחי ותספגי ותתבלי באהבה שלעולם לא נגמרת, והיא לעולם לא תיגמר, והיא תלווה אותך במהלך כל החודש. ועם האנרגיה הזאת את תוכלי לרפא את החסימות הקשות ביותר. אני מבטיחה לך, כל מה שעלייך לעשות זה להירשם כעת, ואנחנו נתראה ממש בקרוב. ביי!